הוצמדו תקציבים לתקנות הללו ולכן אנחנו הלכנו על גרסה מצומצמת יותר כדי להבטיח שכל מה שקיים כיום יהיה במימון בעצם של המדינה ושלא נשית עוד עליות על המסגרות ועל ההורים לא, במיוחד לא בתקופה הקשה הזו של משבר הקורונה. אני באמת רואה בזה רגע היסטורי שהצלחנו להביא בשורה טובה לציבור לטובת הילדים של כולנו ולהגנה על שלומם של הילדים של כולנו. שיהיה בהצלחה. יצא באמת בשורה, אני אומר לכם באמת, יצא בשורה לילדי ישראל, על אף שלא קיבלו כל אחד את כל תאוותו בידו. ועל אף שירדתי מדי פעם על אנשים, אז אני אתנצל ממי שנפגע, ואז היה לצורך העניין אולי להעביר את הנקודות. ואני באמת מודה לך על האורך רוח ועל הסבלנות שהיה לך בשבילי שבוע, זה לא קל. תגיד את הדבר הבא. קודם כל, אני מודה לך, אדוני היושב ראש, על ההובלה של הדבר הזה. אני לא יכולה בלי, תראו, נהוג לסיים את כל הדיונים האלה בחיוכים ומחמאות משותפות. אני מזועזעת עדיין מהאופן שבו הגיעו תקנות לכנסת. אני נמצאת בכנסת 8 שנים. 8 שנים לא ראיתי, לא ראיתי פשוט, תקנות שהגיעו במצב כזה ובלי כסף. והעובדה שנאלצנו לחזר על הפתחים בשביל עוד מיליון פה ומיליון שם, ובסוף יצאנו עם תקנות, מה אני אגיד לכם? אני לא יודעת להסתכל להורים בעיניים. אני מאוד מקווה בממשלה הבאה יבוא שר עבודה, שר חינוך, אמן. מישהו שיקח על עצמו את האירוע הזה. בעיניי, אמנם יש חוק ויש תקנות, אבל אני רחוקה מאוד מלהיות שמחה מהדבר הזה. אני מאוד מקווה שזו רק תחילת הדרך, ואני מאוד מקווה שהשר או השרה הבאה, מי שהם לא יהיו, הילדים באמת יהיו חשובים להם. תודה לצוות המקצועי שלי במשרד, יוסף לאור ומשה לילה, עבדו קשות כדי להגיע לרגע הזה. תודה לכולם, ולילה טוב.